שלום וברוכים הבאים, כמובן ברוכות הבאות לצופים וצופות יקרים ויקרות, לפודקאסט נוסף של ערוץ הכל העובדים, פודקאסט הכל העובדים כמובן. כאן מדבר אליאור, המנחה האישי שלכם, שמדבר כמובן על כל מה שקשור לעובדים ומעבר לו. אנחנו לאחר קצת הצלירה קצרה, אנחנו באנו לארח אדם מומחה בהכל והכל, כמו שנגיד גורו של זכויות עובדים, שיחסוך לכם את העבודה בחיפוש בגוגל, וייתן לכם את כל התשובות שאתם שולחים אלינו ושולחים אליי. ואני שואל אותו, ואני שואל את הגורו שלנו את כל השאלות, והיה לנו כאן איזה נושא מאוד מאוד מעניין, בואו גם דיברנו על זה לפני זה אני ואתה. היה לנו קצת שאלות לגבי עובדי הקבלן של הניקיון והאבטחה. כי אני יודע שהרבה אנשים נתקעו בדבר הזה, ויש עובדי קבלן שהם לא יודעים מה הזכויות שלהם. ופה אנחנו, בפודקאסט הזה, באנו לשאול את מר גורו זכויות עובדים, מה זה עובדי קבלן? יש פה גם כמה זכויות וכמה יתרונות שיש לנו, של צווי הרחבה וכל מיני ניואנסינים שאנחנו לא כל כך יודעים. ובאנו באמת לשאול את מר משה דהן שלנו. שאל מה שעל ליבך, אני בואו קודם ניתן איזה בן אדם, איזה קצת הרקע. בן אדם פה באמת, מלח הארץ, בעל תואר שני לייעוץ ארגוני, בעל תואר ראשון למשאבי אנוש, מאוניברסיטת פרס. מומחיות יש לבן אדם הזה, אז בואו נקשיב לו, כל השאלות שעכשיו אתם שלחתם לי, אנחנו עכשיו הולכים לשאול את הבן אדם הזה. אז בקצרה, משה דהן, מה זה עובד קבלן בתחום האבטחה והניקיון? אוקיי, אז עובד קבלן בתחום האבטחה והניקיון זה בעצם עובד שעובד תחת מכרז, חברה מסוימת שזכתה במכרז. לצורך ההשוואה, יש את חברת T&M שזכו במכרז, או חברת עמישב, או כל מיני חברות אבטחה שזוכות במכרזים. יש באמת את 5-6 חברות הכי גדולות. הן מספקות לאותו מקום, נקרא לזה מזמין השירות, אם זה מוזיאון ישראל, משרדים ממשלתיים, מקומות שדורשות אבטחה. הם מספקים להם אבטחה בזה שהם מספקים להם מאבטחים, ועובדי הקבלן בעצם כפופים לצו ההרחבה. זאת אומרת, עובד קבלן במונח שלו זה בעצם נותן השירות שמזמין השירות הזמין דרך חברה קבלנית. זאת אומרת שאלם בין מי שמקבל את השירות לבין בין העובד עצמו, אלם יחסי עובדי מעביד. זה כאילו חברה אחרת כזו שמתעסקת. כן זכאים לכל מה שנמצא אצל נותן השירות, אצל מזמין השירות. נגיד לצורך ההשוואה, עובד במוזיאון ישראל, הוא מספק אבטחה, ובמקרה במוזיאון ישראל יש חדר אוכל לעובדי המוזיאון. גם עובד הקבלן זכאי להשתמש בחדר אוכל ולאכול כמו כל עובד מן המניין שם. אז זה עובד פשוט, זה עובד רגיל. כל דבר ועניין. אוקיי, עכשיו נתת פה איזה מילה שקצת אני לא כל כך הבנתי אותה, ואני חושב שהחבר'ה שלנו גם שאלו אותנו, וגם כנראה ישאלו אותנו בהמשך לפירוטים נוספים בפודקאסטים הבאים שלנו. מה זה צו הרחבה? צו הרחבה זה בעצם צו שיכול לנבוע משתי סיבות. סיבה ראשונה, יש באמת הסכם קיבוצי כללי, ואז הוא הופך להסכם ענפי. ממה נובע הסכם ענפי? נגיד לצורך הדוגמה, לוקחים את כמה חברות הכי גדולות. הכמה חברות הכי גדולות אתה בעצם מאגד אותם. הם נהיים חברים באותה הסתדרות, יש את ההסתדרות הכללית, הלאומית, הכוח לעובדים. צריך ששליש מכמות העובדים יהיו חברים באותו ענף, באותה הסתדרות, באותו ארגון יציג. ואז מה שקורה, ההסתדרות יכולה להגיש בקשה למועצת יחסי עבודה, זה שם מאוד ככה מושך. מועצת יחסי עבודה זה בעצם גוף שנמצא במשרד הרווחה והעבודה, והוא בעצם מייעץ לשר הרווחה והעבודה, האם להכיל את הדבר הזה לכל הענף במשק. נגיד לצורך הדוגמה, יש שליש מכמות העובדים בענף בתחום האבטחה, והם ממליצים, ההסתדרות ממליצה, הנה השגנו שליש מכמות העובדים בכל הענף האבטחה, אנחנו ממליצים שיש צו הרחבה מעוגן משפטית, הכל מבחינת תנאים וזכויות שיגן על אותו ענף. אז זו סיבה ראשונה. סיבה שנייה, כמו שאמרנו, אתה יודע, שר הרווחה והעבודה במדינת ישראל יש לו המון כוח, כי יש לו, מתוקף תפקידו, יש לו המון זכויות והמון סמכויות, והוא פשוט יכול לקחת כל הסכם קיבוצי, גם אם זה כללי וגם אם זה מיוחד. ההבדל בין מיוחד לכללי חשוב לי להסביר, שמיוחד זה לאותו מפעל מסוים, וכללי זה בדרך כלל לאותו ענף, הסכם ענפי של כמה ארגונים ביחד, יש להם הסכם ענפי משותף. בדרך כלל, כמו שאמרנו, בתחום האבטחה. זאת אומרת שרק אני אעצור לך על השאלה הזאת. זאת אומרת שאם עכשיו צו הרחבה בתחום האבטחה,
הוא כולל עכשיו את כל החברות שקשורות להבטחה. את כל החברות, והן כפופות לצו ההרחבה. זאת אומרת שאין פה איזה משהו שחברה אחת מקבלת X וחברה אחת מקבלת Y. ממש לא, הם כפופים לצו ההרחבה, זה כאילו לא לקיים את צו ההרחבה של שר הרווחה והעבודה זאת עבירה על החוק. זה פשוט עבירה בוטה על החוק. לא נתקלתי בעוד חברה שניסתה את מזלה לעבור על החוקים הללו, או לא לשלם לעובד את הזכויות שלו. וגם אם כן, אתה יודע, יש גופים שמטפלים בזה, ואני לא צופה בעתיד שאיזו חברה גדולה תיכנס לפינות האלו. בוא נגיד ככה, בתור אדם שעבד ועדיין עובד כמה שנים טובות בהסתדרות, ותורם כמה שיותר לחברה עם כל הגורו והידע שלך, וכמובן אתה עוזר לארגונים אחרים לפתח את עצמם. אני מבין שאף אחד לא רוצה להיכנס לדברים האלה. בוא נעשה בקצרה, אנחנו עכשיו מדברים עכשיו על ענייני הזכויות. הפודקאסט, המשמעות של הפודקאסט הזה היא לתת ולהביא זכויות לעובדים. איך אנחנו יודעים שהעובד עצמו צריך לקבל את כל מה שהוא מגיע לו? אז מדהים. קודם כל העובד יכול לבדוק בעצמו. יש במשרד הכלכלה, יש אתר של משרד הכלכלה, הוא יכול להיכנס לאותו הסכם קיבוצי, לפתוח אותו, ולעבור סעיף סעיף. לעבור מה מגיע לו מבחינת ההסכם הקיבוצי, נגיד סתם אחרי חודשיים, מגיע לו קרן השתלמות, אחרי מגיע לו מתנות בחגים בשווי 300 שקלים בברוטו, אז הוא עובר באמת על הסעיפים, והוא מוודא אם סיפקו לו את הזכויות שניתנו לו מתוקף ההסכם הקיבוצי. עכשיו נגיד בתחום ההבטחה, אז יש באמת צו הרחבה, ובצו הרחבה הוא יכול לעבור על כל צו הרחבה, ולראות מה הגיע לו, ובאמת לוודא עם אותו ארגון שהוא מספק לו את הזכויות, שההסכם הקיבוצי הענפי, ביחד עם צו ההרחבה ששר הרווחה הנחיל לאותו ענף, והוא בודק אותו אם הוא מקיים בעצם את כל הזכויות הסוציאליות שלו, ומעבר לזכויות הסוציאליות, אם זה נקרא לזה תנאים אפילו נוספים מיוחדים, שאותו הסכם מוכתם בין ההסתדרות, משרד הרווחה, לצד אותו מעסיק, לצד אותו ענף. מה אנחנו עכשיו עושים אחרי שכבר הסתכל? עכשיו בואו נעשה דוגמה. עובד, א' כל נגיש גם לצופים שלנו בבית, גם עם כל הכבוד שלנו שאנחנו רוצים לתת כמה שיותר ולתרום מה שצריך, גם עדיין זה האחריות שלכם. אנחנו צריכים להסתכל, וכמו שמשה דן שלנו אמר, עם כל המומחיות שלו, הוא אמר... לבדוק, חבר'ה, לבדוק את תלושי השכר, לבדוק את מה שמגיע לכם. בסוף אני תמיד אומר, מי שיכול לדאוג לכם הכי טוב זה אתם בעצמכם. נכון שיש גופים כמו ההסתדרות שמטפלת בדברים של דיני עבודה, בדברים של הפרת זכויות, אבל בסוף אתם הראשונים שיודעים מה מגיע לכם ומה לא, וזה חשוב שתדעו את זה. למה? כי אתם נמצאים בשטח, אתם נמצאים באותו ארגון, אתם יכולים לדעת באמת מה נחתם לכם מבחינת חוזה העבודה, ולוודא שזה מגיע אליכם מבחינת משכורת, מבחינת תנאים וזכויות. תמיד תוודאו שאתם מקבלים את כל מה שנכתב, אם זה בהסכם הקיבוצי ואם זה בצו ההרחבה. אם עכשיו עובד אחראי, אחרי שכמובן נתנו להם את האינדיקציה שהם צריכים לבדוק את זה בעצמם. טוב שיבדקו את זה. מה זה? טוב שיבדקו את זה. חשוב מאוד לבדוק את זה. עכשיו, אחרי שעובד יסתכל, יתעיין, אומר, היי, זכות א' מתוך 10 לא פעילה אצלי, במיוחד בצו ההרחבה. אחרי שהעובד הבטחה, עובד הניקיון יסתכל ויתעניין. מה הוא עושה? מה הוא יכול לעשות בדבר הזה? מדהים. קודם כל הוא יכול לפנות למעסיק עצמו, לאותו מנהלת משאבי אנוש, בדרך כלל שמטפלת בדברים הללו, ולהגיד לה, תקשיבי, סעיף 10 ממה שנחתם בצו הרחבה, לא מגיע לי, אני לא מקבל אותו. ואני מבקש לקבל אותו כמו כל הסכם קיבוצי או צו הרחבה שמתוקף תפקידו, ולוודא באמת שהוא מקבל את זה, ובמידה והוא לא מקבל את זה, הוא יכול... בוא נגיד את זה ככה, א' כל לפני שאנחנו אומרים את זה, אני יודע שהצופים שלנו צריכים לדעת, תתעדו הכל. כל מה שאתם רואים, כל מה שאתם שומעים, בסופו של דבר... לתעד זה חשוב, באמת לתעד, מי זה מבחינת הקלטות, מבחינת אימיילים ששלחתם לאותו מעסיק או מנכ"ל או סמנכ"ל, לא משנה מה, שביקשתם לקבל את הזכויות שלכם, ובמידה, ואחרי זה בית המשפט יבדוק את זה, בית המשפט עובד על פי, איך אני תמיד אומר, הוא עובד בצורה מאוד אובייקטיבית, הוא עובד על נתונים, הוא לא עובד על פי רגש, הוא צריך לראות באמת את כל התיעודים הללו, כי רק ככה הוא יכול לפעול נגד אותו מעסיק. בסופו של דבר מי שמפסיד זה רק אנחנו, בשביל הניואנסים הקטנים האלה ששכחתי את המייל ולא גיביתי בית משפט תמיד רוצה הוכחות, חשוב להגיד את זה. אפשר לשכנע ולהסביר סיפורים, אבל בסופו של דבר מה שאומר זה מה שאנחנו רואים כרגע. באמת חשוב מאוד להקליט ולוודא שהכל מתועד.
בואו עכשיו נגיד את זה ככה, אני הבנתי שיש כמה מקרים של בהם המעסיק, בין אם זה אינטרס אישי שלו, בין אם זה חוסר ידע, חוסר הבנה, אומר, תשמע, יש לך עכשיו זכות 10 נפגעה, זכות 1 מתוך 10 נפגעו, לא אכפת לי. וואו. מה עושים? מדהים. אז קודם כל יכול לפנות באותו רגע לוועד העובדים שנמצא, ולהציף את הדבר הזה. ועד העובדים עובד בשיתוף פעולה מלא עם אותה הסתדרות שהיא הארגון היציג שלו, זה יכול להיות ההסתדרות הכללית, ההסתדרות הלאומית, הכוח לעובדים. וההסתדרות יכולה להיכנס לתמונה, יכולה לשלוח אימייל למעסיק ולהגיד לו, לאחר בדיקתנו גילינו שאתה לא משלם לעובד את הזכות הזאת, ובמידה והוא לא ישלם, אתה יודע, העובד עצמו וגם ההסתדרות עצמה יכולים לגרור את המעסיק לבית הדין לעבודה, ואני אומר לך מניסיון, ברגע שמפרים זכויות לעובד הפשוט, ולא לעובד הפשוט, לעובד הרגיל, בית המשפט מסתכל על זה בעין מאוד לא טובה, והוא יכול לקנוס את הארגון במאות אלפי שקלים, זה לא קנס של 10,000 או 20 שקלים. היו דברים שהפרו את החוק בצורה מאוד בוטה, ובית הדין לעבודה פשוט קנס בצורה מאוד חריפה במאות אלפי שקלים. אני לא חושב שמעסיק ייכנס לפינה הזאת, אבל כן, לוודא, לתעד ולהפנות את הדברים הללו גם לוועד העובדים שאצלכם בארגון, הוועד העובדים המקומי, וועד העובדים יציף את הדבר הזה כמובן להסתדרות, ואם צריך גם אפשר לפנות בעצמו למעסיק, להגיד לו שהוא הולך לנקוט נקיטת אמצעים במידה והוא לא הולך לשלם לו את הדבר הזה. זה דבר לגיטימי וחייב לעשות את זה. וכמובן זה חובה, במיוחד עכשיו מיוקר המחיה בכל אחד אנחנו צריכים, בוא נגיד ככה, במיוחד המצב של היום אנחנו צריכים שהזכויות שלנו יישמרו ונקבל מה שמגיע לנו. מה שעכשיו, האם עכשיו עובד ישר פונה לבית המשפט או שיש איזה תהליכים ביניהם? וואו, אז תראה, יש דבר כזה שנקרא ועדה פריטטית, שם מאוד מיוחד. אוקיי, שם קצת מוזר, קצת מצחיק האמת, אבל בואו נדבר עליו. מה זה ועדה פריטטית? ועדה פריטטית מורכבת בעצם לפני שההסתדרות והמעסיק לא גוררים את שני הגופים הגדולים הללו, גוררים את עצמם לבית משפט, בית הדין לעבודה, אתה יודע, זה תהליך מאוד גדול והמון עלויות. אף אחד לא רוצה להיכנס לזה. ובדרך כלל ההסתדרות לא יודעת שאם היא הולכת לבית משפט, היא הולכת על פי דברים ועל פי הוכחות. ולהראות כמובן שהם ניסו. נכון. אז בשביל לא להגיע לדבר הזה, בדרך כלל כדי לנסות לפתור את המשבר של האי הסכמה בין ההסתדרות להנהלה, יש ועדה פריטטית. ועדה פריטטית מורכבת מנציג אחד של ההסתדרות ונציג אחד של ההנהלה. הם באים, דנים על הדברים, ההסתדרות באה, אומרת א', ב', ג', אנחנו לא יכולים לקבל את זה, בא המעסיק, מציף את הדברים שגם אשר על ליבו, ומנסים להגיע לאיזושהי פשרה. עם זאת, חשוב להגיד, במידה ולא מגיעים לפשרה, יש לאחר מכן ועדה פריטטית עליונה. יש כמה שלבים. יש 3 שלבים, ואני אסביר. השלב השני, בדרך כלל בוועדה פריטטית עליונה, יושבים כבר בכירים של ההסתדרות, בדרך כלל מנכ"ל ההסתדרות, לצד מנכ"ל הארגון. ישיבת פסגה כזאת. ישיבת פסגה, שם כבר מתחילים לנסות להגיע לפשרה, להציף את הדברים, לנסות למצוא איזה פתרון שמקובל על שני הצדדים, ואם שמה, חשוב לי להגיד, לא מגיעים לפתרון, ואני אומר זה באמת השלב האחרון, השלב הגלגל ההצלה האחרון, פשוט מביאים בורר חיצוני, מגשר חיצוני, שמקובל גם על ההנהלה וגם על ההסתדרות. בדרך כלל גורם חיצוני שאין לו אינטרס לא עם ההנהלה ולא עם ההסתדרות, הוא לא עובד בשיתוף פעולה לא עם ההסתדרות ולא עם ההנהלה, ולכן הוא מקובל על שני הצדדים. ואותו גורם מנסה להביא לשניהם פשרה מסוימת שהם יסכימו עליה, ואם אותו גורם חיצוני גם לא מצליח להשיג את התוצאה הרצויה, וואו. שם כבר הולכים לבית משפט, וזה בדרך כלל הולכים... לא שווה להיכנס. לא, זה לא קורה בדרך כלל. קרו בעבר, אבל זה לא קורה. אז בוא נגיד זה ככה, עכשיו אנחנו... תתאר לי עכשיו... אתה רוצה נראה לי להיות בוועדה פריטטית, יש לי תחושה כזאת. יש לי תחושה כזאת. האמת, אם קצת אני... צריך קודם כל להגיד את המילה הזאת כמו שצריך. אני הייתי. זה מעניין? וואו. קודם כל זה מעניין, זה דורש לנסות באמת להסתכל גם על הצד האחר, ובאמת לנסות לאזן את זה, כי בסוף אתה עובד עם אותו ארגון, הארגון הזה אתה עובד איתו בשיתוף פעולה, יש קרן רווחה, שבסוף גם המעסיק מוסיף כסף, גם ההסתדרות מוסיפה כסף, אם זה בימי גיבוש לעובדים, אם זה במתנות נוספות לעובדים, שלא כתוב בצו הרחבה או בהסכם הקיבוצי, באמת לדרבן את העובדים
יהיה להם, ירגישו, אני תמיד אומר, ירגישו בית באותו מקום עבודה, כי אתה יודע, העבודה בסוף זה הבית השני שלנו, נכון? יש את הבית הראשון, שזה משפחה, אנחנו מבלים בזה 8 שעות כמעט. אבל כל יום אתה מגיע לאותו ארגון בדרך כלל 8-9 שעות, ואין כמו להרגיש שאתה נמצא בבית השני שלך, ויש מקומות שאפילו זה הבית הראשון, אז באמת לתת זכויות ותנאים טובים, זה תמיד עושה הרגשה טובה שרואים את העובד, ולא ממליץ להגיע באמת למצב שבכלל הולכים לוועדה פריטטית. אבל בוא נגיד את זה ככה, אנחנו מעסיקים ששומעים אותנו גם צריכים להבין שבסופו של דבר, בתור אתה אדם שחווה את זה יום יום, וגם כמובן מייעץ לארגונים, מאוד מאוד חשוב שלעובדים יהיה טוב. נכון. עובד טוב, הוא עובד הרבה פרודקטיבי, הרבה אני יותר תמיד קל אומר לו. ככה, שעובד טוב לו, אז הוא מביא לארגון והופך את הארגון לעוד יותר טוב. אז כי אין מה לעשות, שעובד מרגיש שהוא במרכז, שהוא מרגיש תחושה של בית, הוא ירצה לתרום לארגון בצורה הרבה יותר אפקטיבית, והארגון עצמו יהיה יותר פרודוקטיבי. זה מתורגם לכסף. זה דבר שמוכר, זה דבר שבדקו אותו ב-OECD, יש מחקרים וכתבות, אתה יכול לקרוא על זה המון, שעובד טוב לו, בדרך כלל שיש לו הסכם קיבוצי עם תנאים טובים יותר, הוא מביא לארגון תוצאה הרבה יותר טובה. הסיבה פשוטה, למה? כי הוא מרגיש תחושה של בית, הוא מרגיש שמסתכלים עליו, ואני תמיד חושב שצריך להסתכל תמיד גם לצד הארגון בהיבט הכלכלי, אבל גם בהיבט החברתי, שיש פה עובד שהוא בא לתת את הניסיון שלו, שהוא צבר לארגון, וצריך להסתכל עליו לא רק כעובד, אלא כמישהו שהוא באמת שותף למסע הזה של הארגון. הצלחת הארגון זה גם הצלחת העובדים. וזה משהו שחשוב שמעסיקים יסתכלו בהיבט הזה. כמובן, יש לנו פה הרבה דברים לדבר על הדבר הזה. כמובן שאנחנו נגיע לדרגות של ניהול, ואיך מנהל צריך לפעול בפודקאסטים שלנו, ומה קורה בסכסוכי העבודה. זה יהיה לנו בפודקאסטים הבאים, וכמובן מזכיר לכם, חברים יקרים, יש לנו כאן את כפתור השיתוף והרשמה למטה. אם אתם רואים שהפודקאסט הזה עוזר למישהו, אתם כמובן רוצים להירשם, ולהעביר את זה לחברים שלכם, כי פה זה מידע שלא בנרקנים. לא מלמדים בבית ספר. מה זכויות עובדים לא מוצאים בגוגל. אז אם אתם עומדים הסרטון, כמובן, שימו לנו כאן לייק, כדי שהאלגוריתם שלנו, יוטיוב, כמובן יעלה את זה כמה שיותר למעלה. אם אתם רוצים לשאול שאלות או לשאול איזה משהו ספציפי, אפשר לשאול בתגובות, אפשר לשלוח לנו הודעה לערוץ שלנו. יש לנו כמובן ערוץ יוטיוב ועמוד אינסטגרם. אז בואו ניכנס. מה שעכשיו אנחנו נדבר, אחרי שדיברנו באמת על עובדי החווה, ויש כמה דברים שאנחנו מתעסקים עליהם בעניין של איך אני אגיד את זה ככה, הענייני של תלוש משכורת. לגמרי. אנחנו רואים עכשיו תלוש משכורת, ואין לי מושג מה זה אומר. ויש מושג אחד בוא נגיד זה ככה, עניין הפנסיה, הפיצויים, כל הדברים האלה, ההפרשות. אני עכשיו מסתכל על תלוש משכורת, בואו נהיה כנים. חלק מאוד מאוד גדול מהאוכלוסייה מקבל תלוש משכורת, לא מסתכל, אני יודע שיש כסף בבנק, לא אכפת לו מה הוא מקבל. אז קודם כל תגיע לכאן בהמלצה, אני גם, אחרי שמשה דן קצת הסביר לי, אני מסתכל ובודק על תלוש המשכורת שלי, וזה משהו שגם אתם צריכים לעשות. אז קודם כל, אחרי ההמלצה שלנו לגבי ענייני הבדיקת תלוש משכורת, יש סעיף אחד שאני קצת פחות מבין אותו. מה זה הפרשות? מדהים. אז אני אסביר. קודם כל, סעיף ההפרשות זה בעצם סעיף שהמעסיק מחויב על פי החוק להפריש לך סכום מסוים מהמשכורת לטובת הפרשות פנסיה. אם זה אפילו קרן השתלמות בחלק מהמקרים, זה כמובן קרן השתלמות זה לא על החוק, פנסיה זה על פי החוק. זה מאוד מומלץ. זה, בוודאי, אני חושב קרן השתלמות זה היום דבר בסיסי שצריכים לספק אותו לכל עובד ועובדת במדינת ישראל, אבל בוא נדבר על פי החוק. תראה, נגיד לצורך הדוגמה לוקח את תחום ההבטחה. המעסיק מחויב להפריש 7.5% להפרשות, העובד מפריש 6.5% מעצמו, ו8.33% מופרש לפיצויים. זה דברים שהם חייבים לקרות, וצריכים לבדוק את זה, כי בסוף זה המון כסף. אתה יודע, אני מדבר, זה נשמע כביכול מה 7.5%, זה המון כסף במהלך השנים, במרוץ השנים. צריך לבדוק את זה שבאמת אתם מקבלים את כל ההפרשות שמגיעות לכם. תבדקו את תלוש השכר, תוודאו שאתם מקבלים את מה שמגיע לכם. בואו נדגיש גם שהסכומים האלה גם מושקעים, זה השקעה, זה לא כסף שסתם ישב וצובר ונרכב שם. זה כסף שמושקע,
לא, אתם יכולים כמובן, המסלולים שלכם זה משהו שאתם צריכים להסתכל ולבחור ולראות איזה מסלול כדאי לכם, אבל זה עדיין כסף שמושקע, וזה כסף שבטווח הרחוק יהיה הרבה הרבה כסף. נכון. ואנחנו, בואו נגיד זה ככה, כל אחד מאיתנו מכיר איזה מסבא או סבתא שנאלצים לעבוד בגיל פרישה. אז בואו לא נהיה מהאנשים האלה, בואו כמו נקשיב למשה דהן שלנו ולפודקאסט שלנו, תסתכלו תראו של המשכורת ותראו שכל הזכויות שלכם, במיוחד הפנסיה ובמיוחד לאלה שקיבלו את צו ההרחבה של עובדי הקבלן דרך האבטחה והניקיון, אני רק שימו אגיד לב משהו, לדברים כי האלה. הרמת לי להנחתה לגבי ענף האבטחה, אם שומעים אותי פה לא מעט מאבטחים, אז חשוב לי להגיד שמגיע לכם אחרי חודשיים של עבודה, קרן השתלמות, תוודאו שזה מגיע לכם. חשוב לי שתדעו שמבחינת החוזה העבודה שלכם, אתם עובדים 5 ימים בשבוע, 43 שעות סך הכל, ללא שעות נוספות כמובן, והמעמד לתשלום לא יאוחר עד 9 לחודש. אז אם קורה דברים כאלו, פשוט תפנו, אם זה לוועד העובדים, אם זה להסתדרות, ותוודאו את זה. למה? מהסיבה הפשוטה, כי זה, כמו שיפרח אמר, זה לא מעט כסף, ולפעמים מעסיק מנצל עובד, כי הוא לא יודע בדיוק את החוק, אז אתם עכשיו תדעו את החוק בטח אחרי הפודקאסט הזה, ותוודאו שלא קורים דברים מהסוגים הללו. בוא עכשיו נתעסק, בוא נגיד ככה, גם הרמת לי להנחתה, אמרת פה עניין של שעות. הרבה, במיוחד בענף האבטחה, במיוחד גם בענף הניקיון, יש ימים ושעות שבאמת יום העבודה הוא בכלל לילה. איך מנגנון בקצרה, באמת תסביר לנו בכמה ראשי פרקים, או אם אתה תרצה לכם משהו ספציפי, זה מאוד יעזור לנו, במיוחד לי ולצופים בבית. מה זה, איך מנגנון של השעון נוספות עובד? יאללה, מדהים, אני אסביר את זה בצורה, אני אנסה לפשט אותה ככה בצורה שיבינו. אני רק אגיד שבענף האבטחה, בצו ההרחבה חשוב לי להגיד, כי אם כבר דיברת על שעות ועבודה ושכר, מגיע בענף האבטחה צו ההרחבה, מחייב כל אותו חברת קבלן לשלם למאבטח 10% מעל המינימום. לצורך ההשוואה, אם עוד מעט אנחנו נגיע ל-40 שקלים לשעה במינימום, המעסיק מחויב לשלם לאותו עובד מענף האבטחה 44 שקלים. כי רשום בהסכם הקיבוצי שהמעסיק מחויב לשלם 10% מעל משכורת המינימום. עכשיו, לגבי העניין של שעות נוספות. תראה, אם העובד עובד, לצורך הדוגמה, 5 ימים בשבוע או 6 ימים בשבוע, אם הוא עובד 6 ימים בשבוע, הוא צריך לעבוד 8 שעות, ואז לאחר מכן זה יחשב לו שעות נוספות. כל שעה נוספת. כל שעה נוספת, אני בדיוק גם אגע כמה מבחינת סכומים. אם הוא עובד 5 ימים בשבוע, זה עומד על 8.4 מבחינת שעות נוספות. לאחר 8.4 זה כבר מתחיל להיחשב לו כשעות נוספות. אז כמה זה בעצם... רק אני אצור לך, זה גם נחשב כסכום יחסי, גם זה משהו שהוא יחסי או שזה יכול להיות שעה עגולה? לא, זה יכול להיות יחסי, אבל אני אגיד שגם בסוף חשוב לדעת כמה בעצם משלמים. אז אם לצורך הדוגמה לוקח 8 שעות עגולות, אז בשעה התשיעית והעשירית, המעסיק מחויב לשלם לאותו עובד 125%. מהשעה ה-11 וה-12, המעסיק כבר מחויב לשלם לאותו עובד, במידה והוא מעסיק אותו, הוא מחויב לשלם לו 150%. וואו. עכשיו, חשוב לי להגיד גם על העניין של שעות נוספות. המעסיק בענף האבטחה יכול להעסיק אותו עובד ב-37 שעות נוספות בשבוע, אך לא יותר מ-74 שעות נוספות באותו החודש. גם אם העובד עכשיו אומר, אני רוצה לעבוד כל יום 12 שעות? גם אם העובד רוצה לעבוד כל יום 12 שעות, המעסיק לא יכול לעבור על החוק הזה, זה רשום בצו ההרחבה, הוא לא יכול לעבור יותר מ-74 שעות חודשיות בשעות הנוספות שניתנו כאופציה לעובד. זאת אומרת שאם עכשיו עובד עכשיו, סגר, עשה 12 שעות, ממש תחן עבודה, הגיע למכסה של ה-74 שעות שבועיות נוספות, בחצי, המעסיק אמור להגיד לו ולומר לו, מתפקידו של המעסיק, לעצור. לומר לו, שמע, חביבי, אתה עכשיו עבר חצי שבוע, נתת את השעות נוספות, ואתה לא יכול לעבוד לעשות את זה יותר. להגיד לו בצורה אפילו, אתה יודע, של העם, היוני. אני לא יכול לתת לך יותר עוד שעות נוספות, אתה עברת את המכסה, אתה הגעת למכסה המנוצלת ביותר, הגעת ל-74 שעות נוספות, תרצה לעבוד שעות נוספות, יש עוד חודש הבא, תעשה עוד 74 שעות נוספות, אני לא יכול לתת לך יותר מזה, ומעסיקים שעוברים את הדבר הזה, חשוב שידעו, הם פשוט עוברים על החוק, ואם בית הדין לעבודה בסוף יגלה שהם עברו על החוק, חבל, מדובר בכנסות
גבוהים. כמו שנגיד ככה, כמו שהשפעתם חברים, ההסתדרות זה ארגון מאוד מאוד חזק, שמשה שעובד בו כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה יודע תראה, אני גם לא מאמין שמגיעים לזה, חשוב לי להגיד. אני אף אחד לא פשוט רוצה. לא מאמין אף אחד לא שהמעסיק רוצה, מה יעשה עכשיו? דבר כזה בשביל מה? יש כל כך הרבה כוח אדם בתחום הזה, אז כאילו, אתה יודע, למנן את זה בצורה מאוד מחולקת, אז ההוא עושה וההוא עושה, וזה מסתדר בסוף. כן, מדובר בסופו של דבר מעסיק רציונלי, אנחנו לא אומרים חס וחלילה שמעסיק הוא אדם רע, ובסופו של דבר זה יכול להגיע או מחוסר הבנה, או מחוסר ידע. נכון, אני קרא לי מקרה, אני יכול להגיד לך דווקא בעניין של דמי ההבראה. כן, מה אז שעכשיו אני אספר אנחנו איזה כן מקרה. נתעסק לדבר הזה. אני רק אספר מקרה שמעסיק לא שילם לאותו עובד דמי הבראה, ובאמת אותו עובד גרר את המעסיק לבית המשפט, ובאמת המעסיק שילם לא מעט כסף. אז באמת חשוב שידעו העובדים, גם בענף האבטחה וגם בארגונים השונים ברחבי ישראל, יש לכם דמי הבראה, וזה סכום מסוים שמגיע לכם בדרך כלל בחודש יולי, אוגוסט, ספטמבר, או אם המעסיק רוצה לשלם לכם באותו יום, באותו חודש על דמי ההבראה, אז תוודאו שזה מגיע לכם. אז בואו באמת נתעסק בקצרה. אני הבנתי שדמי ההבראה זה גם סעיף מאוד מאוד ספציפי שהרבה אנשים רואים אותו וקצת פחות מבינים. הם יודעים שכל שנה מקבלים סכום מסוים של כסף. כן. לא יודעים, פשוט הכסף מגיע איכשהו. מקווה לפחות שלעיקר העובדים בישראל זה כן קורה, ואם זה לא קורה, תדברו בדחיפות עם מי שצריך. אבל בואו נסביר בקצרה מה זה דמי ההבראה לקראת סיום. תראה, דמי ההבראה זה בעצם סכום שניתן לעובד, זה נקרא דמי ניצול לנופש, זה סכום נוסף שבעצם העובד יכול לנצל אותו מבחינה כאילו זה אקסטרה במשכורת. בדרך כלל ניקח את תחום האבטחה, מגיע להם 7 ימי דמי הבראה בשנה. מהיום הראשון של העבודה. מהיום הראשון של העבודה, כמובן הוא צריך לצבור ותק, הוא צריך לצבור ותק של שנה, כאילו באותו שנה, הוא מקבל את זה כמובן ביולי, אוגוסט, ספטמבר, אם הוא עבד מספר חודשים, אז זה בהתאם יחסי לאותו כמות חודשים שהוא עבד. עכשיו, אני אתן דוגמה, אם נגיד לצורך ההשוואה עובד בתחום ההבטחה עבד שנה, אז מגיע לו 7 ימי הבטחה, 7 ימי דמי הבראה. עכשיו, במגזר הפרטי זה עומד על 418 שקלים. במגזר הציבורי זה עומד על 471 שקלים. זה סכום כסף גדול, תעשה 400, נגיד לצורך ההשוואה ניקח, תעשה 418 שקלים כבול 7 ימי עבודה. זה עוד סכום אקסטרה נוסף במשכורת. זה כמעט 2,900 שקל, זה סכום מאוד רציני. סכום מאוד נוסף מאוד ככה. רציני שבסופו במיוחד של דבר לעובדי סוגר פינה. הכפיים, לעובדי, אתה יודע, אנשים שבאמת חיים במשכורת מינימום, זה בשבילם מציל אותם. זה סוגר להם פינה בסופו של דבר. סוגר להם פינה. לחסוך קצת, לסגור כל מיני דברים, אז זה מאוד מאוד חשוב שנדע על זה. משה דהן, אני בכל פודקאסט שאנחנו עושים, אנחנו התחלנו לעשות נוהל חדש. רוץ חביבי, רוץ על זה. לקראת סיום אנחנו שואלים אותך 3 שאלות שלא בהכרח קשורות לנושא של דיני העבודה, אבל בוא ניתן לך את זה. ואתה באמת תיתן לי, זה כמו משחק אסוציאציות קטן כזה שאני מאוד אוהב לתת לאורחים שלי. שוט. בוא נעשה בקצרה, אתה מעדיף להגיע מוקדם יותר לעבודה ב-20 דקות, או לאחר בשעה? וואו. קודם כל, אני תמיד, מה אני אעשה, אני בקטע הזה, כמו הוריי לימדו אותי תמיד להקפיד בזמנים, קבעת שעה, תכבד את המעמד, תכבד את הבן אדם שהקדיש לך זמן, אני תמיד מהמדייקים. אני אפילו תמיד מעדיף להגיע ב-20 דקות, ואם צריך גם חצי שעה לפני, ולהגיע בזמן, אני שונא לאחר, זה שנאת חיי. פשוט שנאת חיי. אתה חושב, בכן ולא, יאללה. העובדים בישראל מרוצים? וואו, זה לא שאלה של כן ולא מצטער, אבל אין פה, זה מאוד תלוי באיזה ענף. זה מאוד אינדיבידואלי. מאוד אינדיבידואלי, זה תלוי עובד, תלוי ארגון. טוב, נעשה את זה יותר טוב. יחסית למדינות אחרות, טוב בישראל להיות עובד? טוב בישראל להיות עובד, כמובן שיש מה לשפר, אבל בסך הכל טוב בישראל להיות עובד. יש צו הרחבה, יש הסכמים קיבוציים. אני כן יכול להגיד שבמקומות שאין הסכמים קיבוציים, אז התנאים פחות טובים. אז אני קורא לעובדים בישראל, תעבדו תחת הסכמים קיבוציים, כי יש שם תנאים נרחבים יותר. אבל גם במקומות שאין הסכמים קיבוציים, גם בדרך כלל משלמים משכורת ראויה ותנאים נוספים. אבל זה באמת אינדיבידואלי, תלוי עובד. בהשוואה לישראל, המצב של ישראל
מאוד מאוד טוב. כי אני כן רואה באמת נקודה שישראל לוקחת את הכיוון להתאים את עצמה לשוק האירופאי מבחינת זכויות עבודה. אנחנו עדיין לא שמה, אבל המצב שלנו עדיין מעולה ביחס למדינות עולם שלישי או מדינות אחרות. ברור. אבל כן, יש לנו הרבה מה להשתפר, ושאלה שהיא יותר, האם אתה קצת יותר, ענייני של עבודה, האם אתה כל בוקר, בתור בן אדם שעובד כבר הרבה זמן בהסתדרות, אתה קם עם חיוך לעבודה? כן, חד משמעית. תראה, אני חייב לספר לך סיפור. לפני כמספר ימים העברנו הדרכה לארגון שנקרא צוות 5. צוות 5 זה בעצם ארגון שמספק הבטחה, כמו שאתה אומר, חברת קבלן שזכתה בלא מעט מכרזים ברחבי הארץ, והיא מספקת הבטחה במשרדים ממשלתיים. עכשיו, באים אליי עובדים עם פניות, נגיד לצורך השוואה, יש לי מאבטח אין לו חשמל אין לו חשמל בבוטקה, אין לו מים, אין לו שירותים בעמדה מאוד... מה? אין לו שירותים, לא, יש שירותים, אבל... אבל הוא צריך להסתבך עם זה, זה מסובך יותר, זה לא משהו. במרחק הליכה מאוד מאוד ארוך. והדברים האלה, אני מטפל בהם ומפנה את הדברים האלה במייל מאוד דחוף למעסיק או לאותו מזמין השירות, שיטפל בזה בדחיפות, כי אנחנו בהסתדרות רואים את זה בעין מאוד לא טובה. ואתה יודע, בסוף שהעובד מקבל את הדברים האלה, הוא מתקשר אליי, אומר לי, כך הוא אומר לי, אני זוכר, היה לי שיחה, הוא אומר לי, מר דן, אני לא יודע איך להודות לך במילים, אתה פשוט הצלת אותי, אתה יודע, בחורף, בגשם, לא היה לי חימום, עכשיו אני מזגן עם חימום, אין לי דרך באמת להודות לך במילים, הדברים האלה מספקים אותי, הם גורמים לי לחזור הביתה עם חיוך רחב, ואני משתדל באמת לעשות טוב לעובדים, כי אתה יודע, לשם מה אני בתפקיד הזה, ולשם כך אנחנו פה. ולשם כך אנחנו פה. משה דהן, בעל תואר ראשון למשאבי אנוש, בעל תואר שני לייעוץ ארגוני, מומחה, כמו ששמעתם את הבן אדם הזה, גורו לזכויות עובדים. תודה רבה לך. תודה רבה לך, מר יפרח, תודה רבה לצופות ולצופים שבבית, וכמובן אנחנו עוד נשתמע, אני מאמין שזה לא יהיה הפודקאסט האחרון שלנו. מזכיר לכולם, חברים יקרים, אם עוד לא עשיתם לייק קטן לסרטון אם אהבתם, לשתף, זה מידע שלא מגיע בכל מקום, ויש אנשים, ואני בטוח שכל אחד מכיר בן אדם, איש או אישה, שצריכים לשמוע את הפודקאסט הזה. אז תשתפו אותו, תראו אותו, אם השתתפתם ונהנתם, אתם לשמוע עוד פודקאסטים כאלה בעתיד. יש פה כפתור הרשמה, תנו רשימה. ממליץ לכם. תודה רבה לכולכם על ההקשבה ועל ההאזנה, שלכולם יהיה סופש נעים, סופש נפלא. בריאות טובה, הכי חשוב. הכי חשוב זה בריאות, וכמובן שאנחנו לכולם יהיה טוב. תודה רבה לכם.